סגולה בואי כלה בסימן טוב ובמזל טוב בשעת ברכה והצלחה סברי מרנן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על עריות ואסר לנו את הארוסות ויתן לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. חתן תשתה. אמא של הכלה, תני לכלה לשתות. חתן יש לנו טבעות. איפה הטבעות? איפה הטבעת שלך? אבא של הכלה, שים את הטבעת לחתן, אל תפחד בלי התחייבות. בלי התחייבות, למען. איפה כפיים לאבא של הכלה? חתן, הטבעת הזאת היא שלך? קנית אותה מכספך? קניתי בכספי. יופי. אנחנו העדים שלך, תאמר לנו, אתם עדיי. אתם עדיי. שווה פרוטה? חתן, תסתכל על הכלה לפני כן, זאתי הכלה? 100%. בסדר. כלה, אצבע ימין לכיוון החתן, לפני כן. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, מזל טוב. עוד ישמע בערי יהודה, עוד ישמע בחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. חתן, טלית חדשה, בגדים חדשים, חיים חדשים, תברך שהחיינו. ברוך אתה אדוני אל מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. שים עליך. וייתן לך האלוהים מטל השמיים ומשמני הארץ ועוף דגן ותירוש. עוד ישמע בערי